שלום, כאן בר מן הקרמדיק. היום אנחנו נדבר על קיבועים. הקיבועים מתחלקים לשתיים. הקיבוע הראשון זה קיבוע מרפק, והקיבוע השני זה קיבוע קרסול. שני הקיבועים עם אותה המטרה בדיוק. המטרה היא לקבע את הגפה כדי שלא תזוז עד שצוות רפואי מיומן יגיע בבית חולים או באמבולנס וימשיך את הטיפול משם. בואו נראה שני הקיבועים. בואו נתחיל מהקיבוע הראשון. הקיבוע הראשון הוא למרפק. את קיבוע המרפק נבצע בעזרת משולש בד. במידה ואין לכם משולש בד, שנמצא בכל תיק עזרה ראשונה, נוכל להשתמש בחתיכת בד או בחולצה כדי להחליפו. ניקח את משולש הבד, נתפוס את קצהו העליון ונקשור באופן הבא. את הקשר נניח בצמוד למרפק של הנפגע, ואת שני הסרחים שנותרו נשים מעל שתי כתפיו של הנפגע, ולאחר מכן נקשור אותן למעלה. בואו תראו את זה. לאחר הנחת הקיבוע, נוודא עם הנפגע שהמנח נוח לו ולא מכאיב לו עד כמה שאפשר בזמן הפינוי. וכעת נעבור לקיבוע השני. הקיבוע השני הוא קיבוע קרסול. גם כאן, בקיבוע הקרסול, ניקח את המשולש בד, אך שהפעם נשתמש בו בצורה טיפה שונה. נתפוס אותו משתי קצוותיו ונגלגל אותו עד שהוא יהיה דק בצורה הזאת. גם כאן, כמו בקיבוע הקודם, אם אין לכם משולש בד, אפשר לשים כל דבר שנראה בצורה הזאת, כמו חתיכת בד, חולצה או אפילו חבל. בואו נראה איך זה נראה. ניקח את משולש הבד ונניח אותו מתחת לכף הרגל של הנפגע. ניתן הצלבה למעלה, ומיד לאחר מכן הצלבה מתחת לרגל. לאחר שתי ההצלבות ניקח את שתי הסרחים שנותרו ונכניס אותם לכאן ולכאן. לאחר ששני הסרחים הוכנסו, נמתח אותם אחורה כדי ליצור לחץ ונקשור מאחורי הרגל. גם כאן, כמו כל הקיבועים, נשאף שהרגל של הפצוע תהיה במנח שנוח לו לאורך שרשרת הפינוי. תודה רבה, נתראה בסרטונים הבאים.